אני דואג לעתיד שלה, היא תהיה חופשייה במדינה שלה ותעשה מה שהיא רוצה. אם היא תגדל ותאהב נשים, שתאהב נשים. ואם היא תגדל תאהב ערבי, אז תאהב ערבים. ושיתנו לה את כל האפשרויות שאפשר. מהחוקים שמנסים להעביר נגד הנשים, הקהילה הלהט"בית, לא מפחיד. באמת, כולם חושבים שזה לא יקרה, שזה לא הגיוני שזה יקרה בארץ ישראל, אבל יש את הממשלה לעשות את זה, כדי להעביר את החוקים. גשם וקצת להירטב זה כלום לעומת מה שיכול לקרות כאן, וזה באמת, זה עכשיו אולי קטן ורחוק, אבל זה פשוט יגדל, ואנחנו ניתן לכדור שלג הזה להתגלגל ולגדול, ואנחנו נתחרט על היום שלא היינו כאן, באמת.